בחר לחיות את כל רגע שהוא רצה, ומת. מה יהיה כתוב על המצבה שלך? My Jesus. לא את זה, לא ג'יזס. שאלה טובה. יכתבו עליי שאני אוהבת האנשים? האמת היא שיש לי סוג של פנטזיה מסוימת. אני לא סינדרלה, הוא שמי לו של גיאה. אין עבור. אין דרימר. אהב ספורט, אני יודע, אהב את החיים. דתי, יש את הכללים שצריך לעמוד בהם. אנשים אמורים לכתוב את זה, לא אני על עצמי. כזה הלכה בעקבות השמש או משהו כזה. נשמע קצת טיפי, אבל נעת. צהוב החושילינג. אדם קשה, האמת היא שאפשר להגיד. אדם עם שמחת חיים. במילים צנועות. סופר הירו. לא היה קמצן. כאן גרה בכיף, הילה. לעולם לא ויתרה לעצמה. אליאס היה פה, היה לו כיף, תודה ולהתראות.